שלום, קוראים לי משה והיום אני רוצה לתת לכם טיפ על השקיה בגינה. יש לנו שתי אפשרויות מעשיות להשקיה בגינה. מערכת השקיה ידנית ומערכת השקיה ממוחשבת. על מערכת השקיה עם צינור אני לא מדבר בכלל, זה גם אסור, זה גם מבזבז המון מים וזה גם גורם להבאת מזיקים ומחלות בגינה. גם במערכת השקיה ידנית וגם במערכת השקיה ממוחשבת, רוב האנשים נותנים הרבה יותר מדי מים ממה שהגינה צריכה. יש המלצות מקצועיות של ארגון לגננות ונוף, זה מופיע בכתבי עת מקצועיים, אפשר להתייעץ עם גנן מקצועי ומוסמך, לגבי כמויות השקיה בסוג גידולים. לדוגמה, מטר דשא דורש כך וכך מים ליום, מטר גינה עם פרחים, מטר גינה עם צמחים, מטר גינה עם ורדים, עצי פרי, עצי נוי, עצי סרק, איזה סוג אדמה, אדמה קלה, אדמה כבדה, אדמה בינונית, באיזה אזור של אקלים, בהר הגבוה, בשפלה, בשפלה המרכזית, בערבה, כל הנתונים האלה נלקחים בחשבון, יש טבלאות מסודרות שנותנות אינדיקציה מדויקת לגבי כמות המים. אתם יכולים לחסוך גם מים, שזה מאוד חשוב במדינה שלנו, וגם די הרבה כסף. בהצלחה.